איך קוראים ללהקה הזאת, מה? ששרה את זה ושכחתי, ניו אורד. איזה שיר זה? מה פתאום? מה אתה אידיוט? זה בחורה. המקורי זה ניו אורדר. ביזאר. מה, How Bizarre? לא, ביזאר. How Bizarre. עם יד כשאתה נחשוב מקליטים, חביבי לי. חביבי לי. קרא חביבי לי. זה גייז אתה רואה? חביבי לי. מה אמרת? גייז הוא גייז. רואי גייז. אני לא יודע מסטול. כן. מה אתה עושה, מה? מצלם את עצמי עם פרצופים מוזרים, חצי, תזרמי. תסתובב רגע. אני רואה אותך. דרך המסך. יואו, אני רוצה לצלם את זה. אני רוצה את התמונה כזאת. זה מה שאני עושה בדיוק. לא, לצלם אותך. אני חושב שאני מחזיק את הפלאפון בצורה מוזרה. לא, אתה לא מבין, רואי, שתף אותנו במחשבותיך. אוקיי. מה אתה חושב עכשיו? תסתובב את זה אליי. וואו, יש לה רוח את מצלמה, אתה? דינה. שימי לב, יאללה. רגע, שנייה, אני גם עושה פה משהו. יאללה, בלונדה, אנחנו מתחילים... לא, אתם... מה, תקליט? לא, אבל... מקליט, נו. לא, אבל... אתם זונה. אמא שלכם זונה. שירו. יאללה, תתחילו. תפה. אני אחתוך את זה, אני אכניס את זה אחרי זה ל... לא, אני שתקת. אני רוצה את זה קצת דירקטורס קאט, ואני אכניס את זה לחספוסי. זה יהיה צ'פטר בי ב-DVD. חברים, זה צ'פטר בי. מה, תלם באודיו, בבקשה. למה לא בווידאו? למה לא בזה? בוא נעשה את זה ביוטיוב, מפגר. אנשים רוצים לראות אותנו ביוטיוב. טוב, יאללה, תעשה קאט, תעשה קאט, נו! תמשיך, אני חותך את זה אחרי זה. טוב, ואז נתחיל שנהיה מוכנים מן אביך. מוכנה?